תימון, מה אתה עושה? מריץ את הסרט למקום שבו אנחנו נכנסים. אבל אי אפשר להפוך את הסדר. ההפך, ידידי החזיר, בשביל זה קיים השלט. אבל זה יבלבל את כולם. חייבים לחזור אחורנית לתחילת הסיפור. אבל אנחנו לא נמצאים בתחילת הסיפור. אנחנו כן, כל הזמן. כן, אבל הצופים לא יודעים. בוא נספר להם את הסיפור שלנו. זה מוצא חן בעיניי. סיור קטן אל מאחורי הקלעים. ניקח אותם למקום ההתרחשות, למבט מקרוב על הסיפור שבתוך הסיפור. כי מה שהם לא יודעים זה איך באמת היינו שם, גם אם הם לא ידעו שהיינו שם, נכון? לא הייתי מנסח את זה יותר טוב בעצמי. אז פירוש הדבר שאנחנו חוזרים לאחור, להתחלה? או לא, פומבה. לא. נחזור הרבה יותר לאחור. אל לפני ההתחלה. זהו יום שבו שמיים נפתחים, זה חלום המתגשם בו זמנית, זהו זמן שמסוגל, כן מסוגל, ומכאן הראיה היא שבכלל מים רבים לא מכבים את האהבה. עוד יישמע בבית זה כל ששון וכל שמחה, עוד יישמע בבית זה כל חתן וכל כלה, עוד יישמע בבית זה כל ששון וכל שמחה. זהו צליל שמחבר פה נשמות, זה הצליל, לא אין צורך לשנות, יש כאן אור גנוז גלוי לעיני כל, קצב שגורם לזוז, כל אחד יכול לבוא וליטול, מים רבים לא מכבים את האהבה. עוד יישמע בבית זה כל ששון וכל שמחה, עוד יישמע בבית זה כל חתן וכל כלה, עוד יישמע בבית זה כל ששון וכל שמחה. בערי יהודה בחוצות הבירה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, בניין עד עד עוד יישמע בבית זה כל ששון וכל שמחה, עוד יישמע בבית זה כל חתן וכל כלה, עוד יישמע בבית זה כל ששון וכל